שלום וערב טוב, מבט לאחור. זוכרים את שנת 2000? כמה חששנו מהבא כשישנה וישבש לנו את החיים? אז בראשון לראשון 2000, היום הראשון של המילניום החדש, ממש הופתענו להתעורר לבוקר שקט ורגוע. שום דבר, פשוט שום דבר לא קרה. אורלי וילנאי מדווחת. תרמית המילניום, או אולי הערכות למופת. היעדרו של באג 2000, כוכב האלף החולף משמח, אך גם מעלה ספקות. האם ניצל העולם ממפולת, או היה קורבן להונאת המתכנתים? אני צריך לעבור את כל המערכות האלה ולבדוק אם הן מוכנות. רוב הכסף בעצם מושקע בבדיקות. נכון, עשו כסף כמו מהרבה מאוד דברים אחרים, אני חושב שרוב הכסף הזה הוא לגיטימי. יותר מ-600 מיליארד דולרים הושקעו בעולם במוכנות לבאג 2000. למעט תקלות מקומיות, גם היום הכל קשורה. כך זה נראה באיראן, כן גם שם יציב. ומייחוד הכוחות הרוסי-אמריקני לא חודשה אימת המלחמה הקרה, אבל דווקא מערכת חדישה מקרתה. One of our intelligence systems, a satellite-based intelligence system, experienced some Y2K failures last night, so shortly after the rollover of Greenwich Mean Time. מדינת ישראל השקיעה יותר ממיליארד דולרים בעדכון המחשוב, ומי שעסק במלאכת ההתאמה חש היום מנצח. אין תקלות מרכזיות, אבל לא מעט מחשבים בלטו היום את התאריך הזה למשל, 4 בינואר 80, וזה כנראה עוד יקרה הרבה. בכמה מוניות נעצרו המונים, אך קשר ישיר לבאג לא ודאי. תקלות מינוריות עוד יהיו, כך מבטיחים, אבל הסוף בעיקר טוב. ולמי שלא השקיע את כספו בהיערכות, טיפ להמשך הדרך. הרבה אנשים עצרו את ההשקעות שלהם מחשש לבאג 2000. היום שהבעיה הזאת נעלמה, אני חושב שהרבה כספים יתחילו להסיט לכיוון הבורסה, לכיוון יקרות חוב, לכיוון השקעות, ואנחנו נראה את המשק הולך וצומח ויחד עם זה גם את הבורסה. שנה חדשה לפני 23 שנים היא מתחילה עם רמטכ"ל חדש. הנה אלון בן דוד מדווח מטקס חילופי הרמטכ"לים. רב אלוף ליפקין שחק ביומו הראשון בתפקיד. ראש הממשלה נפרד הבוקר מרמטכ"ל שאיתו הייתה לו אולי הכימיה הטובה ביותר. רב אלוף אהוד ברק, בכמעט 4 שנות כהונה, היה שותף בכיר לרוב המהלכים של הממשלה הזאת. דלתו של ראש הממשלה הייתה תמיד פתוחה בפניו, ודעת הרמטכ"ל תמיד נשמעה גם אם לא התקבלה. שתי מילים באנו לומר לך היום, אהוד. שלום ותודה. כל שרי הממשלה, רמטכ"לים לשעבר ואלופי המטה הכללי, נדחסו לחדר הקטן לטקס הענקת הדרגה. הרמטכ"ל החדש של צה"ל, מלווה באשתו וילדיו, קיבל את הדרגות ואת המינוי ללא מאבק וללא מתנגדים. כמי ששימש סגן הרמטכ"ל ב4 השנים האחרונות, היה אמנון שחק מועמד יחיד ורצוי, שזכה כבר לפני שנה להוכחה על האמון שרוכש לו יצחק רבין. כאלוף הוא מונה להוביל את המסע ומתן על יישום הסכם אוסלו, ומעתה כרמטכ"ל יצטרך להתמודד בין היתר עם כל ההשלכות של ההסכם. ברגע זה נשואות אליך עיניהם של עשרות ומאות אלפי הורים ובני משפחות בישראל. הם סומכים עליך, הם בוטחים בך, הם רוצים שתחזיר בשלום לבתיהם את בניהם ובנותיהם, והם מתפללים ומקווים להצלחתך, להצלחתם. ממשרד ראש הממשלה לעוד קבלת פנים אחת וטקס אחרון לפני שנכנסים לעבודה. לאמנון שחק היה הרבה זמן לתכנן תוכניות ליום הזה, אבל הוא בוודאי יודע שהמסגרת לא מאפשרת לו מהפכות גדולות. בטווח הקרוב הוא יצטרך לבצע את השלב השני של הסכם אוסלו, בטווח הרחוק אולי הסכם עם סוריה, אולי נסיגה בגולן, ואת כל זה ימשיך ללוות הטרור בלבנון ובשטחים. לצידו של שחק מטה כללי שהוצב עוד בידי ברק, מטה גמיש וחושב שמסוגל לבצע הסכמים מדיניים מורכבים. בצהריים, בישיבת פורום מטכ"ל ראשונה, הוא הציג את האני מאמין שלו. קודם כל להיכנס לעבודה, הוא אומר לאלופים, ולהמשיך את המגמות הקיימות, עם חידושים, אבל ללא שינויים מהפכניים כבר עכשיו. קודמו, נינוח מאוד, יוצא בפעם האחרונה במדים מבניין המטכ"ל. בבוקר אמר לו ראש הממשלה תודה ולהתראות, ולא ברור האם מתכוון לכך פשוטו כמשמעו, אבל הרמטכ"ל לשעבר גם היום ממשיך לסרב לגלות את תוכניותיו לעתיד. בטרם יצא לדרכו, נפרדו חיילי הקריה במחווה ספונטנית מרב אלוף אהוד ברק. הבנייה בהתנחלויות, כן הקפאה, לא הקפאה, הייתה תמיד נושא לוהט בחדשות. הנה למשל ניצן חן, אז כתבינו לענייני ההתיישבות. בצהל הוחלט שלא להסתכן עוד, והכניסה לגבעת המריבה בואכה אפרתה נסגרה ליהודים ולערבים עד לקבלת הכרעה מן הדרג המדיני. בשטח ממשיכים הדחפורים ליישר את הקרקע כאילו דבר לא קרה.
ברשות הפלסטינית החליטו שלא לאבד את מומנטום ההפגנות ולא להמתין להחלטת הממשלה. היום הועברה זירת הקרב מבית לחם לאזור מודיעין. שוב היה זה אחמד טיבי, יועצו של ערפאת, שניצח על צעירי הכפר דר קדיס. עשרות צעירים, מרביתם נשים וילדים, הקיפו את ההתנחלות קריאת ספר בטענה שהיהודים גזלו כאלף דונם מאדמותיהם. וואג'יב מוקדס, אל-וקוף פי וג'ה אל-אסטיטאן, صفاً واحداً وإعادة حساباتنا ومطالبة وفدنا عدم العودة إلى طاولة المفاوضات إذا لم توقف الهجمة الاستيطانية إذا أصرت إسرائيل على الاستمرار في الاستيطان وسلب ونهب الأراضي فإن الشعب الفلسطيني ليس يهب بانتفاضته السابقة سيهب بانتفاضة أكثر مما مضى אחמד טיבי וידא שההפגנה היום לא תצא מכלל שליטה, בעוד המפגינים ביקשו לחסום את הכביש ולהיכנס לתוך היישוב קריאת ספר, התנחלות חרדית שהוכפלה בתוך פחות משנה. אין מקום להפקעת קרקעות, לא נוכל לקבל זאת, אף אחד לא יוכל לקבל זאת, או התנחלויות והמשך הפקעת הקרקעות, או תהליך השלום. אומרים לנו, הדבר יפוצץ את הסכם השלום, ואני שואל, אוטובוס שמתפוצץ בלב תל אביב, לא מפוצץ את הסכם השלום? שוטר פלסטיני מתאבד בירושלים, לא מפוצץ את הסכם השלום? במתנס של התנחלות אפרטה התכנסו לפנות ערב מאות רבנים ומחנכים וקראו ליצחק רבין להפסיק להתקפל. כל תהליך הבנייה היה חוקי וחשר למהדרין, אומרים רבני ישע, והממשלה חייבת ליישם את מה שהחליטה, לבנות את אפרטה. מדברים גבוהה גבוהה על זכויות האזרח, אבל כנראה אזרחים זה רק הערבים הפורים. מבחינת ההלכה כפי שאתה רואה אותה, מצווה להילחם על גבעת המריבה? בוודאי, אין ספק שצריך להילחם, יש לנו את הכוח, ובעזרת השם, השם איתנו, אל תיראו. עד עכשיו קראנו לאיפוק, אומרים המנהיגים האידיאולוגיים של גוש אמונים. עכשיו הפכה אפרטה לסמל. ימי סבסטיה, אומרים רבני הציונות הדתית, ישובו ביתר שאת עם תכלית הממשלה להקפיא את הבנייה. עכשיו הפסקה לתחזית, תחזית עם שרון וקסלר, על הימים האלה כמובן, מיד חוזרים. התחזית משודרת בחסות. תנורים זה עלם, וגם מזגנים ומקררים. בקיצור, מכשירי חשמל זה עלם. שלום אורי, הלילה ימשיכו לרדת גשמים מקומיים מצפון הארץ עד מרכז הנגב, עדיין קיים חשש משיטפונות, בעיקר באזורים הדרומיים והמזרחיים, בנחלי הדרום והמזרח. מחר יהיה בדרך כלל מעונן. הגשם יחלש, אבל עדיין ייתכן גשם מקומי בצפון הארץ ובמרכזה. ילך ויחלש במהלך היום, הטמפרטורות יעלו במקצת, אבל עדיין הן תהיינה נמוכות מהרגיל לעונה. התחזית משודרת בחסות. מקררים זה עלם, וגם טלוויזיות, ומכונת כביסה, ובקיצור, מכשירי חשמל זה עלם. זכות ההסתדרות על השכר המינימום ל-5,300 שקלים. העלאה היסטורית של 1,000 שקלים. נתקלתם בבעיה? חייגו להסתדרות. כוכבית 2383. ההסתדרות. מובילים שינוי חברתי. בשלושה צעדים פשוטים גם אתם תהיו מוכנים. צריך רק להכיר את ההנחיות למצבי חירום, להכין ציוד ולתרגל עם המשפחה. עכשיו, באתר פיקוד העורף, המשחק שיעזור לכם להתכונן. מוכנים בשגרה, מוגנים בחירום. זכות ההסתדרות על השכר המינימום ל-5,300 שקלים. העלאה היסטורית של 1,000 שקלים. נתקלתם בבעיה? חייגו להסתדרות. כוכבית 2383. ההסתדרות. מובילים שינוי חברתי. אתם ברברים, צעקנים, דתיים, ימניים, מזרחים. אם הם לא יהיו חלק מהחברה הישראלית, הם יהיו המקופחים הבאים. הצרפוקאים, רביעי אחרי חדשות הערב. הם עמדו בראש היחידה הסודית ביותר והובילו מבצעים מעבר לקווי האויב. מפקדי סיירת מטכ"ל מדברים על הכל. מחר, החטיפות הנועזות בלב לבנון רק כדי ללקט מידע על רון ארד, הכישלון הצורב שמלווה עד היום, ומה לקחו החברים מיחידת האליט אל צמרת הפוליטיקה. אנשי הסוד מדברים, פרויקט מיוחד, החלק השני. בפרק הבא נעסוק בסדרות, עוד לפני ימי הקסאבים, כשהדרום עשה חדשות בעיקר בעניינים חברתיים וכלכליים.
למשל אבטלה, נושא לוהט וכואב במהלך שנות ה-90. חזי מחלב היה בסדרות. בנגב המזרחי שיעור האבטלה בין 8.2%, בנגב הדרומי 6.9%, במרכזי 5.6%, לעומת 3.3% בממוצע הארצי. באופקים 13% עוד לפני הפיטורים מאומן. במצפה רמון 12.3%, ירוחם עם 11.8%, קריית גת עם 10.2%. לא רק באופקים שיעור אבטלה גבוה, לשכת התעסוקה בסדרות. אין כאן דוחק וצפיפות, אבל יש הרבה מובטלים. מובטלים שנואשו זה מכבר למצוא תעסוקה. פקידי השירות מציעים להם בדרך כלל עבודות בתחום המזון והטקסטיל, עבודות ששכרן אינו בצידן. רבים מהם מוכנים להיקרא סרבני עבודה, ובלבד שלא לעמוד ליד קו הייצור ולהשתכר שכר מינימום. סירבתי לעבוד בתחום מסוים, כי לא מתאים לי הדבר הזה. אני רוצה ללמוד כדי למצוא עבודה יותר טובה בשבילי. לשכת התעסוקה בסדרות אמורה לספק מקומות עבודה גם לתושבי המושבים שסביבה. גם שם שיעורי האבטלה אינם נמוכים. אני שנה בלי עבודה, בלי כלום, בלי ביטוח לאומי, בלי שום דבר. לא אבטלה, לא הבטחת הכנסה. לא יודעת, קצבה של בעלי 1,200 שקל, סך הכל אנחנו מקבלים. מהפכה דמוגרפית של ממש התחוללה כאן בשנים האחרונות. בעיירה הדרומית יותר מ-19,000 תושבים, 45% מהם עולים חדשים. מקצת העולים אף העתיקו את מקום מגוריהם דווקא לסדרות כדי למצוא כאן תעסוקה. בנתניה אין אבטלה כמעט, פה יש אבטלה גבוהה, את יודעת. לצערי הרב, יש לנו פידבק לא כל כך קל מדורשי עבודה מובטלים. לא פעם ולא פעמיים הם מתלוננים, ויש גם קצת אלימות מילולית בתוך שירות התעסוקה. יש קצת לחצים פנימיים. אתה מדבר על אזור הדרום שהוא למעשה לא היה בו הרבה מאוד תקוות בתקופה האחרונה. אבל רבים מוכנים לכל משכורת, העיקר לעבוד. חיים בסס עובד 12 שעות ביממה ומסתכר כ-3,000 שקלים בחודש. יש מלא מפעלים, אבל אנשים מעדיפים לשבת בבית. מקבלים אותו סכום. אז למה להם לעבוד? בחמש השנים האחרונות הוקמו בסדרות 35 מפעלים. שלא כמו באופקים, פרנסי העיירה אינם מוכנים להישען על מפעל גדול שמעסיק את מרבית תושבי העיירה. אבל גם כאן נסגרו מפעלים בזמן האחרון. בהם גם מפעל טקסטיל שהעסיק כ-30 פועלים. סגירתו של מפעל הטקסטיל אומן שבאופקים מאיימת עכשיו גם על מפעל הטקסטיל היחיד שנותר בסדרות. הקניינים מארצות הברית עשויים לא להגיע יותר לארץ, היות ולא יהיה להם מספיק עניין ומספיק כמות ייצור כאשר אומן נסגר. הממשלה חייבת פה לעשות צעדים, צעדים מקיפים, לא רק בתחום התעשייה, אלא בכל התחומים האחרים, כדי לפתור את הבעיות החברתיות שנובעות בין היתר מקליטת העלייה, ומההתייחסות של הכתב בחסר של כל הממשלות הקודמות כלפי ערי הפיתוח. עדיין סדרות, 32 שנה לאחור, כבר אז היו עימותים, לא עם הצד השני ברצועה, צהל עוד היה שם, אלא בין תושבי סדרות, אז עיירה, לשכנים בני הקיבוצים. אפילו מאמץ לחנך לדו-קיום נעשה אז. גיורא צור עם הסיפור. לכאורה עוד פעילות רגילה בקן הנוער העובד והלומד, אחד מני רבים ברחבי הארץ. רק שאלה ישירה, תגלה מי הם המשתתפים. אני רויטל מסדרות. יואב מורנר. שחר מסדרות. אראל מורנר. מה חשבת על הילדים של הקיבוץ לפני שהכרת אותם? חשבתי להתיידד איתם, חשבתי כל מיני דברים. גיליתי שהם קיבוץ מגובש, והם כאלה לא מכירים אחרים. הבאים לבקר אותך מורנר? לא. למה? לא יודע. הם יכולים לבוא, אני לא אמרתי להם שלא. אבל הזמנת אותם? למה? זוהי רק תחילת הדרך הקשה המנסה לגשר על פני משקעים וסטריאוטיפים של שנים. סטריאוטיפים כמו הקיבוצניק המתנשא אל מול בין סדרות הנכשל, בין הקיבוץ המנהל במפעלים האזוריים, בין העיירה הפועל הפשוט תחתיו. תהליך ההתקרבות נתקל בקשיים גם אצל ההורים. יש האומרים, מי בכלל צריך מפגשים מן הסוג הזה? זה בעיה, כי גם הורים כאלה גם משדרים את זה לילדים שלהם, והילד בא הביתה ומשדרים לו אנטי, אז הוא גם לא ירצה לבוא לפעולות, והתנהג כך בפעולות. הוא בא, יש קיבוצים שהם חייבים לבוא, אבל הוא גם יכול לא לרצות לבוא, ואם הוא בא, אז הוא יושב בצד ולא משתתף, ואז מתחילות הבעיות עצמם של הפעולות. כך שאני חושבת שזה הרבה צריך לבוא מהבית ומההורים. הבעיה היא שמההתחלה ישנם את הסטריאוטיפים האלה שחניכים מסדרות אומרים שהקיבוצים הם
סנובים וכל הדברים האלה, אבל כרגע כשהם נכנסים לפעילות ביחד ורואים את המציאות עצמה, אז מתחיל להשתנות הדעה שלהם ומתחילים יותר לשחק ביחד, להשתתף, לקשור קשרים, מספרי טלפון, כתובות. הפעילות בקן בסדרות מבוססת על שוויון. 75 ילדים מסדרות, אותו המספר בני קיבוצים. על כל מדריך מהקיבוץ יש מדריך מהעיירה, להדגיש את שיתוף הפעולה השוויוני ללא התנסות מצד כלשהו. לשני הצדדים ברור, הרווח הוא של כולם. אנחנו חושבים שהרעיון המרכזי של אפשרות של שיתוף פעולה ברמה אזורית בין קיבוצים ועיירה שנמצאים באותו אזור, הוא המסר שאיתו אפשר ללכת, ואיתו אפשר בהחלט לבצע כל מיני פעולות שבסופו של דבר תשרתנה את כל האזור הרבה יותר טוב מאשר כל מגזר שיעשה את הדברים רק בכוחותיו הוא עצמו. כאן אנחנו מוכיחים שהמשפט המפורסם שהיה חלק מחיינו, שהקיבוצניק הוא המדריך שלי בתנועה, הוא המפקד שלי בצבא, הוא המנהל שלי במפעל, המשפט הזה שייך לעבר. הנכים, הסיפור הזה לא נגמר, הם במאבק בלתי מתפשר על הזכות לשפר את חייהם. נכון שלא תופתעו לדעת שגם לפני שנים זה היה פשוט אותו דבר. משה גרטל, כן גרטל, כתבינו לענייני רווחה, מדווח מירושלים. קר, גם בקריית הממשלה בירושלים. למי שאולי שכחו במקרה, הנכים עדיין שובתים באוהל המחאה שלהם אל מול משרד האוצר, גם במזג האוויר הזה. נראה לי שפה הרבה אנשים יסבלו, ואני צריך להזמין גם אמבולנסים, גם הרגליים שלי מאוד קרות עכשיו. אני ממש לא מרגיש אותם. תראה כמה בגדים אני לובש. אחד, שתיים, אתה רואה? הרגליים אתמול שבאנו הביתה היו שחורות. מהכל זה ריקבון, בשלבי ריקבון. למעשה היה מוכן לסכן את החיים שלך. את הרגליים שלי, אז מה, אז גם ככה לא מרגיש אותם, אז יחתכו אותם, אז מה ההבדל? היום ביקש הרב עובדיה בטלפון מהנכים להפסיק את שביתתם ולשמור על בריאותם. הרב הבטיח לשופטים כי הוא ישמש להם לפה מגשר עם הממשלה בעניינם. הנכים סרבו. מה שאני אמרתי לרב זה שיפנה לא אליי, אלא הממשלה, שהיא תזיז את הדברים, כי העגלה תקועה בבוץ עמוק, והוא יכול לקדם את זה. בערב קר כזה, בו הטמפרטורה ליד אוהל המחאה קרובה לאפס מעלות, תורמים אזרחים רבים, סמיכות, בגדים, תנורי גז, מזון והמון רצון טוב. אבל הנכים זקוקים להרבה יותר מזה, למה שיחמם להם את החיים לטווח ארוך. הקור שפה הוא אותו קור שיהיה לחלק מהאנשים בבית, כי הם לא יכולים להדליק חימום. הקור שפה הוא רק קור, בבית יהיה להם גם רעב, פה יש מי שדואג להם לאוכל. אז כבר ראיתם שקר מאוד. ינואר 2002, אנחנו לפני סערת שלג חריגה בעוצמתה. דני רות, בכוננות שלג, יוצא לרחוב הירושלמי הלבן. הנה הדיווח. ערב טוב לכם באולפן. אנחנו שתי קומות למטה. אני לא יכול להגיד לכם שלא היו לי דפיקות לב בשעות האחרונות, אבל השלג הגיע. החל משעה 3 אחר הצהריים התחיל לרדת שלג כאן בירושלים, שלג כבד. השלג יורד כמובן גם בהרי הצפון ובעצם בכל פסגת הר מעל 700 מטר. אנחנו נצא החוצה, תראו איזה מראה. תל אביבים, תקנו בנו. תראו איזה יופי. המשך התחזית, השלג הזה, השלג הזה ימשיך לרדת, משתוללים פה החבר'ה. ימשיך לרדת הלילה וגם מחר בכל הערים במרכז, גם בהרים כנראה בדרום. שלג כבד שישאר על הקרקע יגרום לבעיות, וגשם כבד ימשיך לרדת בשאר האזורים, ואני יודע שיש בעיות בתנועה. סעו בזהירות, הדליקו אורות, ופשוט קחו את זה איזי, לאט לאט. אנחנו כאן בינתיים נהנים מהשלג, למרות שהוא גורם בעיות. לקראת יום שישי, השלג ילך ויפסק כבר ממחר בערב, למרות שיש עדיין פה ושם סיכוי לכמה פתיתים, כמה פתיתים גם לקראת יום חמישי בלילה. באתי מתל אביב, עם הרכב נתגעתי בדרך, אבל באתי לירושלים. זה העיר שלנו כאן, חבל על העצים. יצאתי מהבית וראיתי שלג, אז יצאתי, הלכתי לחברים שלי וקראתי להם, ושחקתי איתם. באתי עם שני הבנים שלי מראשון לראות את השלג, באנו מהמיטה, אפילו ילדים חולים, לראות את החוויה הנהדרת. אבל כל הדרך, כל הדרך ממש כאב לנו לראות את העצים ממש קורסים, עשרות עצים קורסים מרוב השלג שממש כאב לב.
בכלל לא עשתה שום דבר. 4-5 הפסקות חשמל ביום, וכל פעם 3-4 שעות לתקן את זה. עשיתם להתקשר? כל פעם מתקשרים כל הזמן תפוס, לך תדע אם לא הורידו את השופרת. אני הבאתי מהספרייה 6 סרטים, לא הספקתי לראות אפילו חצי סרט. על כל פעם יש קטיעות מהחשמל. ירושלים אמנם במוצאו, זה באמת מאוד מפריע. זה באמת גם לא ייתכן שיום אחד של שלג, יום אחד של מזג אוויר לא נוח, יפריע למהלך התקין של החיים. ומכאן, מבחוץ, מירושלים, אני מחזיר את השידור בחזרה לאולפן החם ולהתראות בעוד כחצי שעה בשבשבת בתוך האולפן. ערב טוב. מחר, השני בינואר, נעסוק באירוע מדיני רב משמעות. ישראל משוחחת עם סוריה בניסיון להגיע לשלום. אז נתראה מחר, באותה שעה, עכשיו 70 פנים, עם ליאת רגב, בבקשה.